ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אני מברך את דוד קלן, מהנציג האיחוד האירופי, הוא איתנו היום כאן. אני גם מברך את ישראלה אורון, מרצה שלנו היום, ואת דוקטור יוסף עספור, גם הוא איתנו היום. אנחנו מתחילים בפרק חדש על הנרטיבים. בהרצאה, תהיה הרצאה על הנרטיב הפלסטיני והציוני הישראלי. אנחנו מדברים על הנרטיבים שקשורים לסכסוך, הנרטיבים הלאומיים ההגמונים. שבוע אחר כך, ב-5 לאוגוסט, אנחנו נמשיך ונאבד את ההרצאה של היום. ואנחנו בעיבוד ננסה לקשור את מה שנשמע היום בהרצאה לסוגיות של עיתונות שלום שעסקנו איתם עד עכשיו. אנחנו מארחים היום שני מרצים, ישראלה אורון, פעילה ביוזמת ג'נבה, והיא גם פעילה במועצה לשלום וביטחון, סגנית ראש המועצה לביטחון לאומי לשעבר, ישראלה. נשמע אותה, אחר כך נשמע את יוסף עספור, דוקטור היסטוריון, חוקר בתחום הזיכרון הפלסטיני, הקולקטיבי וזכויות אדם. אני הולכת להציג פה את הנרטיב הישראלי, אז אני מתארת לעצמי שחלק מהדברים שאני אציג לא ינעמו בדיוק לשומעים של שנמצאים כרגע פה בתוך הזום. אבל אני החלטתי שאני לא משקפת את העמדות שלי ואת הנרטיב שלי, אלא אני הולכת להציג את הנרטיב הישראלי, את המיינסטרים של הנרטיב הישראלי. אז קודם כל, מהו נרטיב? ובעיקר, מהו לא נרטיב? אז אני הייתי צריכה לברר לעצמי על מה אני מדברת כשאני מדברת על נרטיב. אז זה לא פיקשן, זה לא סיפור שממציאים, אבל מלומד זאת זה גם לא אוסף של עובדות. אלא מדובר פה על איזשהו ניסיון לארגן את העובדות, חלק מהעובדות, לא את כולם, כדי להעניק איזושהי תחושה של זהות כלפי משהו, ולהעניק גם משמעות לאיזושהי מציאות שאנחנו חיים בתוכה, או שאנחנו למדנו עליה, או שהיא משהו שנמצאת בעבר שלנו. עכשיו, זה מאפשר לנו גם לתת פרשנות לאירועים היסטוריים, שלפעמים יש בעיה איתם ולפעמים אין בעיה איתם, דרך נקודת מבט שבעצם תצדיק את התפיסות האידיאולוגיות שלנו, שזה בסדר, שאנחנו בסדר ואנחנו טובים ואנחנו עושים את כל הדברים הנכונים. אז אני בחרתי להציג את הנרטיב הישראלי דרך אבני דרך מסוימות. עכשיו אתם בוודאי לא יהיה לכם קשה להבחין שאני מדברת על אבני דרך שכמעט כולם עוברות בסופו של דבר, או עוברים בסופו של דבר, דרך מלחמות. אנחנו נתחיל באבן הדרך הראשונה, ואני החלטתי לחסוך מכם את יציאת מצרים ואת כל ונדודי משה במדבר, ולהתחיל בשנת 70 לספירה, כאשר הרומאים הגלו אותנו, גלות רומי מה שנקרא, הגלו אותנו מארצנו, הקריבו את בית המקדש ופיזרו אותנו בכל מקום. עכשיו, מה שמעניין בסיפור הזה ולמה הוא התחלה של הנרטיב, לגבי הרבה מאוד עמים שהוגלו מארצם על ידי כובשים שהם, לא חשוב מאיזושהי סיבה, למעלה מ-90% מהעמים האלה שהוגלו בסופו של דבר, לאחר 2,000 שנה, הם נטמעו בתוך המקומות שהם הגיעו אליהם ולא שמרו על האיחוד שלהם. הסיפור שלנו הוא אחר, אנחנו מדברים על נרטיב. אנחנו החזקנו מעמד הרבה מאוד שנים בגולה, החזקנו מעמד בקהילות, החזקנו מעמד בעיקר בגלל הבסיס המשותף, שזה הדת שלנו, התנ"ך והתלמוד, וכל מה שקשור בזה, ובעיקר החזקנו מעמד כי לא השתלבנו ולא התבוללנו. עכשיו, אני לא בטוחה אם חלק מזה היה בגלל שאנחנו לא רצינו להשתלב, או בגלל שאחרים לא רצו שאנחנו נשתלב איתם. בכל מקרה, זה נקודת המוצא של הנרטיב הישראלי. אנחנו היינו פה, גלינו מארצנו בכוח, התפזרנו בעולם והחזקנו מעמד. נקסט. אוקיי, אני הגעתי לגירוש ספרד, אבל בדרך זה לא היה פשוט.
אנחנו החזקנו מעמד בגולה, למרות שהפופולריות שלנו הייתה בערכים הרבה יותר נמוכים משל טראמפ כרגע. אנחנו לא היינו מאוד מאוד אהודים, אנחנו היינו צריכים לקבל כל הזמן חסות של שליטים ושל רוזנים ומלכים, ואם לא, וכשהם התחלפו או לא קיבלנו את החסות שלהם, אנחנו סבלנו במשך כל הזמן פרעות, במשך כל ההיסטוריה שלנו, בין אם זה היה באירופה, בין אם זה היה בצפון אפריקה, או בין אם זה היה במזרח הקרוב או הרחוק. עכשיו, אני בחרתי דווקא להביא לכם את התמונה של פרדיננד ואיזבלה, גם בגלל שזה ציור יפה, וגם בגלל העובדה שזה יהודי שמגיש להם את התנ"ך ומתחנן, מתחנן שלא יגרשו את היהודים שלא רצו לקבל עליהם את הדת הנוצרית. זה לא כל כך, כפי שידוע לכם, זה לא כל כך עזר, אבל זה עובר כחוט השני בכל ההיסטוריה של היהודים, ולכן זה חלק מהנרטיב. אנחנו נרדפים, אנחנו לא רצויים, לא אוהבים אותנו, ולא רוצים אותנו שם. הלאה. זה לא מגירוש ספרד, אבל התקווה נכתבה בסוף המאה ה-19, על ידי נפתלי הרץ אימבר. מה שמעניין בהמנון, שהוא עכשיו ההמנון של מדינת ישראל, שזה שתי מילים. א', לא עבדה תקוותנו, וכל הזמן הסתכלו מזרחה לישראל, ומדובר על ארץ ציון וירושלים. ארץ ציון שאליה מתגעגעים, וירושלים שהיא נמצאת בלב הקונצנזוס היהודי במשך כל הדורות. אליהם שאפו. עכשיו, כל היהודים שישבו בגולה, לא חשבו בכלל במונחים מדיניים. והבחור הזה שכולנו מכירים, תיאודור הרצל, הוא החליט, הוא היה עיתונאי מווינה, והוא היה בשלב מסוים, שיות ויהודים הם כל כך נרדפים, והם כל כך מסכנים, והם כל כך סובלים מההצקות של כל הגויים בכל העולם, לא יכול להיות פתרון לבעיה היהודית, אלא אם תהיה לה ישות מדינית. וישות מדינית פירושו של דבר טריטוריה. זאת אומרת שהיהודים צריכים להתקבץ באיזשהו מקום שהוא מוגדר טריטוריאלית, ובאופן טבעי המקום הזה הוא, הוא ארץ ישראל. עכשיו, המילים מדינה ויהודים לא היו דבר מקובל עד שהרצל התחיל לדבר על זה, מפני שהיהודים נחשבו אך ורק כדת, אבל היות והסבל של היהודים היה בלתי פוסק למהלך כל הדורות, אז הרצל החליט שזה יכול להיות הפתרון לבעיה היהודית, שאם הם יהיו באיזשהו מקום שהם יהיו מקבצים ביחד, יכול להיות שהבעיה תיפטר. אוקיי, והבחור הזה, שזה לורד בלפור, שר החוץ הבריטי, היה לנו גם קצת מזל. מה המזל? המזל הוא שהבריטים כבשו את ארץ ישראל מידי הטורקים. לורד בלפור, בגלל כל מיני סיבות שאני לא אכנס אליהם, הוציא הכרזה, מה שנקרא הצהרת בלפור, היא מ-1917, כאשר הוא, בפעם הראשונה בהיסטוריה של היהודים, הוא ממשלת הוד מלכותו, מביטה בעין יפה, ויש כאן שני אלמנטים חשובים. בית לאומי, לעם היהודי בארץ ישראל. והם הבטיחו גם לעזור בסיפור הזה. עכשיו, זה מעניין, אבל היה איזשהו סקר לפני איזה, לא יודעת כמה שנים בדיוק, אבל לא מזמן, בקרב פלסטינאים, ושאלו אותם מי אחראי על הנכבה לדעתם. וזה מאוד מעניין ברור שהאחריות הראשונה היא מוטלת על כתפי הישראלים, אנחנו הישראלים, אחראים לנכבה, אבל מספר 2, במרחק עצום ממספר 3, זה הבריטים. וכל זה בגלל הצהרת בלפור, שזה בעצם הניח את היסודות לאה וללגיטימציה של מדינת של ישראל כמקום של הבית הלאומי של העם היהודי. אוקיי, once קיבלנו את הלגיטימציה הבינלאומית, התחילו יהודים לעלות. אני משום מה בחרתי דווקא בתמונה הזאתי, שהיא דווקא של העלייה השנייה ולא העלייה הראשונה, והסיבה שאני בחרתי את התמונה הזאת, שהיה ברור שכשהחלוצים התחילו ליישב את הארץ ולהתקבץ, הם רצו להידמות לערבים,
והם רצו לעשות שני דברים. א', הם רצו לעסוק בחקלאות כמו ערבים, וב', הם רצו להגן על היהודים גם כן ולאחוז בנשק כמו ערבים. והתמונה הזאת משקפת את העובדה שכאשר התחילו העלייה לארץ, עמדו לפניהם כמה אתגרים. האתגר הראשון, אני מדברת על הנרטיב, אנחנו למדנו שהיה יתושים והיה קדחת והיה קשה, והם באו מבתים, מכל מיני בתים עמידים ברוסיה, והם היו צריכים להתמודד עם כל הדברים האלה. ודבר השני, לא היה להם מושג בחקלאות, והם היו צריכים לאבד את האדמה. ודבר השלישי, הם היו צריכים להגן על עצמם, מפני תושבי הארץ. ואז הם הצטיידו בנשק, ולא היה להם מושג להגן על עצמם, הם לא היו חיילים כל כך טובים, והם היו צריכים ללמוד גם את זה. אחד הדברים המעניינים שבנרטיב שלנו, הארץ הייתה, חלק מהסיפורים שסיפרו לנו, שהארץ הייתה ריקה מתושבים, ולכן לא כל כך ברור ממה היה צריך להגן, אבל זה כבר סיפור אחר. טוב, אני החלטתי שהשקף הזה יהיה שחור, כי במסגרת מה שעיצב את הנרטיב הישראלי, אחרי כל העליות וההתקבצות של יהודים פה, טיפין-טיפין אגב, לא בהיסטריה, לא הרבה יהודים הגיעו, היה מאוד מאוד קשה ומסובך, ואני לא הולכת להיסטוריה, אבל הם התמודדו בגבורה לכל הקשיים. אבל מה שבעצם אבן דרך המכוננת של ההיסטוריה ושל הנרטיב היהודי והישראלי, אפילו הייתי אומרת זה הנרטיב הישראלי, זה מה שקרה לנו בשקף הבא. מה שנקרא, השואה היא משהו שמעולם לא קרה לאף אחד, ואף אחד לא חשב שדבר כזה יכול לקרות. כאשר מדינה נאורה, מתקדמת, ליברלית, מה שאתם רוצים, תרבותית מאוד, כמו גרמניה, החליטה באופן שיטתי להקים תעשייה שלמה של הרג אנשים. במקרה הזה זה יהודים, כאשר בסופו של דבר הם הצליחו להרוג שליש מהעם היהודי. עכשיו, אנחנו עם פוסט-טראומטי. חלק גדול מההתנהגויות שלנו הם תוצאה ישירה של האירוע הזה. אי אפשר להפריז בחשיבותו של האירוע הזה בגנטיקה של כל העם היהודי וגם העם בישראל. כי זה עובר בגנים. כמעט אין משפחה בישראל, כולל לא המשפחה שלי, שאין לה אנשים, סבים וסבתות ודודים ודודות שנספו בשואה. אני מדברת בעיקר אנשים שהגיעו מאירופה. הדבר הזה מעצב את התודעה. מעצב את התודעה במובן הזה, אני לא פסיכולוגית, אבל יש כל מיני אפיונים פוסט-טראומטיים להתנהגויות. למשל, אנחנו מאוד מאוד חרדים שישמידו אותנו. אנחנו חרדים לביטחון שלנו. אני יודעת שבכל המסעים ומתנים שאני השתתפתי בהם, כל הזמן מאשימים אותי ואחרים, שאנחנו מדברים על נושא ביטחון, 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 גם כתירוץ וגם... אחת הסיבות שכל הזמן מדברים על ביטחון, זה הפחד הטראומטי שאנחנו לא נוכל להגן על עצמנו. ועוד נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, לנרטיב הישראלי, זה הקטע שבעצם אף אחד לא רצה לעזור לנו. אני מדברת בגדול ובכללי, והיו אנשים שעזרו באופן פרטי כזה או אחר, אבל מדינות העולם לא עזרו לנו, ולכן אנחנו עם לבדד ישכון, ואנחנו צריכים לעזור לעצמנו. ויש עוד תופעות לוואי, אבל על זה אני לא ארחיב. בבקשה, הלאה. אחרי מה שקרה לנו בשואה, אנחנו חרטנו, המנהיגות של היישוב בארץ חרטה על דגלה שצריך לעלות מה שיותר יהודים, מה שיותר מהר, וליישב את הארץ. כי זה הסיכוי היחיד שלנו להישרד. כי באירופה רוצים להשמיד אותנו, אף אחד לא רוצה לעזור לנו, ולכן אנחנו אחראים לגורלנו. לצערנו הרב, הבריטים לא כל כך עודדו את העניין הזה של העלייה לארץ, למרות שיש השקפות שונות בעניין, אבל אנחנו כל האוניות המעפילים נעצרו ולא נתנו לנו להיכנס לארץ, אבל אנחנו לא ויתרנו. אנחנו לא ויתרנו והיינו נחושים להתיישב פה, הלאה. ואז הגיע עוד משהו שהוא קשור לנושא הבינלאומי, וזה החלטת החלוקה. זאת החלטת החלוקה, כפי שאתם רואים, רוב השטח, 55% מהשטח ליהודים, 45% מהשטח לפלסטינים. בארץ באותה עת יש 1,325,000 ערבים,
ו-638,000 יהודים. וזה נראה כאילו שזה לא פייר. יחד עם זה, אני מבקשת לשים לב, שימו לב, שרוב השטח של היהודים הוא בנגב. ואז אנחנו לא היינו מדינת הייטק וסטארט-אפ וזה, וכל הסיפור הזה של הנגב לא ידענו מה לעשות איתו. אז זה נראה, לנו נראית, למרות שלא הסכמנו לוותר על חלקי ארץ, אנחנו קיבלנו את החלטת החלוקה של כ"ט בנובמבר 47 עם הרבה מאוד כאבי לב. מי שלא קיבל אותה זה דווקא הערבים. מכל מיני סיבות שבוודאי יוסברו לאחר מכן. אבל זאת נקודת מפנה. זאת נקודת מפנה משום שאנחנו היינו מוכנים לחלוק את הארץ יחד עם הערבים. והערבים לא היו מוכנים לחלוק. ומאז אנחנו מצדיקים הרבה מאוד מההחלטות שלנו והמעשים שלנו על בסיס האירוע הספציפי הזה. הלאה, קיבלנו לגיטימציה מהעולם, ואז אתם כמעט ולא רואים אותו, זה בן גוריון, אבל לדעתי הוא אפילו יותר נמוך ממני, ואגב הוא עומד שם. אבל הוא, אני חושבת שהדמות הכי נערצת בנרטיב הישראלי. הישראלי, אני לא אומרת היהודי. הוא בן אדם שהיה לו חזון, היה לו אומץ, והיה לו נחישות שאין דומה לה. והוא ב-15 למאי 48, אצלנו קוראים לזה ה' באייר תש"ח, הוא החליט להכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. עכשיו, הוא החליט את ההחלטה הזאת. בניגוד לכל העצות שהוא קיבל, והוא קיבל הרבה מאוד עצות, מהרבה מאוד אנשים, פוליטיקאים בארץ ובחול, שלא יעשה את זה, כי הערבים מאיימים, שנייה אחרי שהוא יעשה את זה, לפלוש לישראל ולזרוק את כולנו לים. הוא בכל זאת עשה את זה, והכריז על הקמת מדינת ישראל. ושנייה לאחר מכן, השקף הבא, פרצה מלחמת השחרור. לא מצאתי תמונה יותר טובה שאני יכולה להשתמש בה, זה שאני משתמשת בתמונה הזאת. זה משוריין, זה כדי להדגים שבעצם המלחמה הזאת, אנחנו היינו בהרגשה שלנו מעטים מול רבים. הלאה. התוצאות של מלחמת השחרור מבחינת העובדות, שזה פחות מעניין אותנו בהרצאה הזאת, שקודם כל הקמנו מדינה שמוכרת על ידי הקהילה הבינלאומית, שזה יפה מאוד. אנחנו הקמנו אותה על שטח של 78% מארץ ישראל, עכשיו אתם מבינים למה שאול אריאלי כל הזמן מדבר על 22% של הגדה ועזה, כי זה מה שנשאר. אנחנו 84% מהתושבים של מדינת ישראל שהוקמה הם יהודים. הלאה, איבדנו 6,000 נפש. אתם תעשו לבד את החשבון, 6,000 נפש, מתוך אוכלוסייה של 630,000 יהודים בארץ ישראל. אם אתם תעשו את החישוב לגבי, למשל, עכשיו, אז יצא לכם מספרים מבהילים במיוחד. המחיר שאנחנו שילמנו, אבל עבור מלחמת השחרור, זה משהו שהוא כמעט לא מתקבל על הדעת. וכמובן, גם מיליון פליטים יהודים גורשו מארצות ערב, כי מדינות ערב לא כל כך סמכו בהקמתה של מדינת ישראל. הנרטיב. עד כאן דיברנו על עובדות, ועכשיו אני הולכת לדבר איתכם על הנרטיב. הנרטיב הבסיסי שלנו היה, כבר דיברנו על זה, שהארץ הייתה שממה וריקה. וקודם כל, אמרתי לכם שאני אשתמש בזה הרבה. הפלסטינים לא, והערבים לא קיבלו את תוכנית החלוקה ודחו אותה. האום נתן לגיטימציה להכרזת המדינה, ולכן אנחנו צודקים בכך שאנחנו הכרזנו על המדינה. אנחנו היינו מעטים מול רבים, כל מדינות ערב מסביב לנו פלשו אל ארץ ישראל, ואנחנו היינו 630,000. עכשיו, ואנחנו לא התחלנו. עכשיו, מדברים כל הזמן על הנכבה, על הנכבה הפלסטינית, אבל בעיית הפליטים שנוצרה היא לא בעיה שלנו. אני אומרת לכם את המשפט הזה, עם קצת בעיה בלהגיד את זה, אבל זאת הייתה מדיניות ממשלת ישראל כל השנים, עד לרגע, אני הייתי מעורבת קצת בנושא של קמפ דיוויד השני, ב-2000, וזאת הייתה המדיניות הרשמית של ממשלת ישראל, שבעיית הפליטים איננה בעיה שלנו. למה היא לא בעיה שלנו? כי המדינות ערב והפלסטינים רצו לשמר את הפליטים במצבם,
כאיזשהו קלף מיקוח למסע ומתן עתידי ביחס להסדר. ולכן, היות והם החזיקו את הפליטים כבני ערובה, אז אנחנו לא מבינים למה זה בעיה שלנו. את התמונה הזאת לא כולם מכירים, כי אני הגעתי עכשיו, אמרתי לכם שאנחנו נעבור ממלחמה למלחמה, אתם צריכים לסלוח לי, כי בכל זאת אתם צריכים להבין את הרקע שלי. אז הנה מלחמת ששת הימים. מלחמת ששת הימים, אני רוצה להגיד לכם שמבחינת הנרטיב הישראלי, וגם של ישראלה, אני הייתי בכיתה ח', אנחנו חפרנו שוחות, אנחנו שמענו את אשכול, ראש הממשלה שלנו, מגמגם ברדיו, ואנחנו שמענו את המצרים, סוגרים את מיצרי טיראן ומעיפים את כוח האום, ומאיימים שהם יכבשו שוב את כל ישראל, ויזרקו אותנו שוב לים, ואת הסיפור הזה אנחנו הכרנו. ועכשיו נגיע לתוצאות של המלחמה. זה העובדות. כבשנו את סיני, רמת הגולן, הגדה המערבית ורצועת עזה. הלאה. אנחנו קיבלנו שליטה על האוכלוסייה הפלסטינית, בגלל שבמלחמת ששת הימים ניצחנו את הירדנים. לא כבשנו את הגדה המערבית מידי הפלסטינים, כבשנו אותה מידי הירדנים. לא כבשנו את רצועת עזה מידי הפלסטינים, כבשנו אותה מידי הירדנים. והתחלנו את ההתיישבות היהודית בגדה וברצועת עזה, אני נורא מתאפקת לא לקרוא לזה בשם השני, אבל אני מייצגת עכשיו את הנרטיב הישראלי. הערבים והפלסטינים זה אותו דבר. הערבים כל הזמן פולשים, לא מקבלים את העובדה שיש לנו זכות להיות כאן, הם לא מקבלים אותנו כאן, והם כל הזמן מחפשים הזדמנות איך לגרש אותנו. הם התחילו במלחמת, סליחה, הם התחילו במלחמה, אנחנו לא אשמים, אנחנו גם מאוד מאוד לא רצינו בה, אנחנו היינו במצב כלכלי נוראי, אנחנו, היו לנו הרבה מאוד בעיות, מלחמה זה הדבר האחרון שרצינו, אבל המצרים משום מה, הנאצר בראשם, רצה את המלחמה הלאה. טוב, זאת הייתה מלחמת אין ברירה, היינו חייבים לנצח, כי אחרת אין ערך, יזרקו אותנו לים, הלאה. אוקיי, אנחנו בסוף המלחמה, נרטיב זה נרטיב, הרגשנו מלכי העולם. אנחנו הלכנו וביקרנו בירושלים המזרחית ובגדה ובעזה, והרגשנו כאילו שאין עלינו. אנחנו השמדנו אגב את חיל האוויר המצרי תוך 6 שעות, דבר שאף אחד לא חשב שזה יקרה. והתעלמנו לחלוטין, כי אנחנו לא התחלנו ואנחנו לא אשמים, מכל האוכלוסייה שהייתה גם בגדה וגם בעזה. הלאה. והכי חשוב, שחררנו את ירושלים. ירושלים שהיא, כפי שראיתם, גם בתקווה וגם בכל התפילות של היהודים, אנחנו מתפללים לירושלים כל יום. ולכן שחרור ירושלים היה רגע מכונן בנרטיב הישראלי. מלחמת יום כיפור, ברגע מסוים של המלחמה, היה ברור שהמדינה הולכת פייפן. ממש ככה. שאין שום סיכוי להתגבר על מה שקרה ועל המחדל הגדול שהיה לנו, וגם מהמלחמה הזאת אנחנו על הפוסט-טראומה של השואה וכיוצא באלה, ועל כל כך הרבה הרוגים במלחמת השחרור, אנחנו במלחמת יום כיפור, לפחות הדור שלי, יצא מצולק לגמרי. מצולק במובן הזה שאנחנו חייבים להיות מוכנים כל הזמן ואנחנו חייבים לנצח. אנחנו ניסינו להגיע לשלום עם הפלסטינים, והנה לכם את כל הרשימה אחד אחרי השני. אני יכולה לפרט על כל אחד מהם, כי בחלק מהם אני השתתפתי. אני יכולה לפרט לכם על כל הניסיונות, כי בחלק מהם אני השתתפתי באופן אישי. אז אני אומרת לכם, היו הרבה מאוד ניסיונות. וזה אומר שאנחנו, בסך הכל, במה אנחנו מאמינים? א', אנחנו מאמינים בזה שיש לנו זכות מלאה לחיות בארץ הזאת. הדבר השני, וזה הנרטיב שלנו, אנחנו עם שוחר שלום, עיין ערך, השקף הקודם, כל הזמן עשינו ניסיונות להגיע לשלום, ועשינו שלום גם עם הירדנים ועם המצרים, שלום שאגב מחזיק מעמד עד היום. אנחנו מנסים להגיע איתם כל הזמן להסדר, והם לא זזים מילימטר, גבולות 67, ירושלים בירתנו וכו', ושיבת הפליטים הפלסטינים. מה שאומר שהפלסטינים בסך הכל לא מוכנים לחיות איתנו בשלום, ואנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו להיות חלשים, מכל הסיבות שכבר מניתי קודם, אז לא צריך לחזור עליהם, ובגלל שאנחנו מדינה דמוקרטית, ככה הוקמה מדינת ישראל,
אנחנו חייבים שיהיה בארץ רוב יהודי. אם לא יהיה רוב יהודי בארץ, אז אנחנו לא נהיה מדינה יהודית. בגלל שאנחנו מדינה דמוקרטית, אנחנו חייבים רוב יהודי. ואני רוצה להגיד לכם משהו אישי, ונשארו לי שתי דקות בערך. אני השתתפתי במשך כמה וכמה שנים בפרויקט שעדיין לא פורסם, שנקרא פרויקט פיוס עם פלסטינים. אני למדתי כמה דברים מהפרויקט של הפיוס. זאת הייתה חוויה מטלטלת לשני הצדדים, גם לי, למרות שאני לא מחזיקה בחלק גדול מהעמדות שהצגתי עכשיו. הדבר הראשון שלמדתי, שאי אפשר לעשות נרטיב משותף. אין דרך, ניסינו, תאמינו לי. אין שום דרך. כל אחד רואה את הדברים מנקודת המבט שלו, וזה בסדר גמור. הדבר השני שלמדתי, זה שאם אנחנו לא מכבדים, אנחנו לא צריכים שיהיה נרטיב משותף, אבל אנחנו צריכים א', להכיר, וב', לכבד את הנרטיב של השני, גם אם הוא מאוד מאוד לא נעים לנו לשמוע, ותאמינו לי שהוא לא, לפעמים הוא מאוד מאוד לא נעים לשמוע. זה מציג לפחות את הצד שלי, את הצד הישראלי, באור לא כל כך מחמיא, ואני לא אוהבת לראות את עצמי באור לא מחמיא, הנה עכשיו עשיתי תאורה מיוחדת. נושא של מידע. אנחנו, גם אנשים שחושבים שהם יודעים משהו על הצד השני, בעצם לא כל כך יודעים שום דבר על הצד השני. לא יודעים מספיק, לא יודעים, אבל לא יודעים מספיק על הצד השני. אני למשל נדהמתי לשמוע שהיו ארגוני נשים ביפו, בתחילת המאה שעברה, שהם כמעט אפשר לקרוא להם ארגוני נשים פמיניסטיות. ואני מחשיבת עצמי כפמיניסטית ידועה. למשל, אני לא ידעתי מספיק, והתביישתי בזה שלא ידעתי. גם הצד השני, אגב, לא ידע. עכשיו, כל הנושא של acknowledgement, יש משהו שאתם לא יודעים עליי, כי לא הציגו אותי מספיק טוב, אני רוכבת על אופניים בשטח. וכשאני רוכבת בשטח, אני מגיעה למקומות שאני רואה סאבורס, ואני רואה, אין שם שום דבר, ליד זה תמיד יש איזה קיבוץ או מושב יהודי, ויש שם סאבורס, ויש שם תהנים, ויש שם כל מיני דברים, ויש שם כל מיני שעריות של יישובים פלסטינים שנהרסו, היו כאלה, מה שאני יודעת, למעלה מ-430, ואנחנו לא מכירים בעובדה שזה מה שקרה, זה מה שנקרא acknowledgement. אין acknowledgement, לא מהצד שלנו ולא מהצד השני. וזה מאוד מאוד חבל לי, שאין את ה-acknowledgement הזה. והדבר האחרון שאני רוצה להגיד, שברגע שיש acknowledgement, אולי יש אפילו מצב להתנצלות. אני מאוד מאוד מודה לכם שהייתם כל כך סבלניים. תודה רבה. תודה, ישראל. נעבור ליוסף, ואחר כך אני אשאל את השאלות. אוקיי. אז ערב טוב לכולם, סלחיר לג'מיע. אני יוסף, אני היסטוריון. אבל לפני שאני אתחיל, הרשו לי רק להתייחס לכמה דברים שהם כל כך חשובים לכם, עיתונאים לשלום או עיתונות לשלום. יש מונחים שהם כל כך חשובים כהיסטוריה, וכשאני אומר היסטוריה, אני מתכוון לאירוע, להיסטורי. זה יכול להיות יום הולדת, זה יכול להיות מלחמה, הכרזת העצמאות, מה שאתם, אני מיפו, מה שאתם, כל אחד ברצון שלו. מונח שני שהוא כל כך חשוב הוא הנרטיב, והתחלנו בנרטיב אחד. נקודה שלישית, והיא כל כך חשובה, שימו לב, כל הנושא הזה של מדינת לאום או מדינות מודרניות בכלל, הם הגיעו כרעיון, ואז קמה למדינה, אבל המדינה הייתה חייבת לעצב זהות מסוימת בגדי שאותו זך, שהוא מוצב, המדינה החליטה ככה, יצרה דבר שנקרא זיכרון קולקטיבי. בסופו של דבר, אם שמתם לב, ובמיוחד החבר'ה היהודים פה, גם החבר'ה הפלסטינים שנמצאים פה, עבר על שופיות של זיכרון קולקטיבי ליהודים. החבר'ה הפלסטינים, תאמינו לי, לא הופתעו, כי הם מכירים את זה טוב מאוד, אם זה בספרי ההיסטוריה, או אם זה בחדשות, או אם זה בחיי היום-יום. אז מה היה לנו? היה לנו היסטוריה, נרטיב, זיכרון קולקטיבי. אבל
יש לזיכרון הקולקטיבי, הזיכרון הקולקטיבי הוא כמו מטבע. יש עוד צד, שבדיוק הוזכר לפני מספר דקות, ההשקעה. הרי בו של דבר, שני הנרטיבים מתנגשים. למה? כי אם אתם תנסו לחקור מבחינה אישית, מי הם החוקרים שדיברו, אנחנו נגיע לגילנר והנדרסון, אבל היה עוד אחד שקראו לו אנטוני סמית. אנטוני סמית בדיוק מדבר על הדבר הזה. שני הנרטיבים פה, כל אחד מנסה, בגלל שיש לנו משהו משותף, וזאת, בשביל אחד רוצה להוכיח איך שהוא היה עוד קודם לכן. ופתאום אני חוזר אחורנית, ואת זה ראינו, למאה החמישית, למאה ה-14, מנסים להראות לצד השני שאני הייתי כאן קודם. ופתאום יש לנו גברים, ויש לנו גברים של קדושים, וכל אחד לוקח לו, לוקח את זה לצד שלו. אבל למה נושא הנרטיב ושני הנרטיבים כל כך חשובים, ובמיוחד לכם, אתם נעים, ברגע שהפוליטיקאים ניסו את התותחים ואת הרובים ואת הפצצות וגרמו עוול, ואף אחד לא יכול לומר שמדינות לא גרמו עוול, אתם השתמשתם בעת, או אתם תשתמשו בעת, בשביל לחשוף את הנרטיב האחר. עיתונאי טוב, ולפני שאני אתחיל לדבר על הנרטיב הפלסטיני, הוא לא רק זה העיתונאי שבעת שלו יאפשר לקורא משהו שנקרא סימפתיה. סימפתיה זה טוב, אוקיי, אבל בסימפתיה יש משהו מאוד טריקי פה, כי אתה תרגיש שהצד האחר הוא מסכן. לא, הנרטיב הפלסטינים אנחנו לא מסכנים. אז מה שאנחנו הולכים לעשות היום, ואם אתם תשתמשו בזה בתור עיתונאים, אתם תגיעו לרמה הכי גבוהה. לפחות זה מה שאני חושב. אמפתיה. גם אם המילים שלי לא יהיו פוגעניות או לא תאהבו אותם, בואו ננסה במשך 30 דקות או פחות לשים את עצמנו בתוך הנעליים של אותם פלסטינים ולהבין מה שקורה כאן. באחד השקופיות הופיע כאן שהייתה אדמה או הייתה שממה, אז ברצונכם אני אראה לכם סרטון. סרטון שמי שהפיק את הסרט הזה, הם לא הפלסטינים, והם לא הערבים, ולא נאסר, ולא חסן, ולא עומר, ולא אחמד. מי שהפיק את הסרטון הזה, זה בעצם אחים מצרפת, אחים לומייר, אלה שהגיעו והתחילו עם תעשיית הקולנוע, ובפעם הראשונה שבאו לצלם, הם צילמו כאן. ברשותך, את יכולה בבקשה לעלות את הסרטון מהשנייה ה-50, אם יש אפשרות, או השנייה ה-45 ברשותך? בואו נסתכל. Ans plus tard, les débuts du cinématographe. Les opérateurs des frères Lumière sont à la gare de Jérusalem. C'est la première image filmée de la Palestine. La caméra est maintenant à l'intérieur des murailles, et voici ce qu'elle découvre. Une société qui ressemble à celle du Caire, de Damas ou de Beyrouth, dans une ville arabe presque comme les autres. À la fin du 19e siècle, il y a 500 000 habitants en Palestine. 30 000 vivent à Jérusalem. Une femme voilée. Elle est musulmane sunnite, la religion majoritaire. Un juif orthodoxe. Lui aussi, il cache son visage devant la caméra. Il est pop, arménien. Tous les rites chrétiens ont leur église dans la ville sainte. Les lieux saints des trois religions sont rassemblés sur quelques centaines de mètres. אנחנו ראינו סרטון בצרפתית של אחים לומייר, באו וצילמו פה בארץ. עכשיו, חשוב להדגיש שיהודים תמיד היו פה בארץ. אני, כמישהו שמאמין בנרטיב הפלסטיני, תמיד
היו פה יהודים בארץ, היו בחברון, בירושלים, בטבריה ובצפת, אבל במספרים מאוד מאוד נמוכים. למעשה מה שאנחנו כן ראינו, את הסרטון הזה, זה סרטון שהם צילמו בפעם הראשונה מחוץ לגבולות צרפת, והם פשוט מאוד צילמו את הרכבת, שימו לב, 1896 רכבת, אני לא, לא היו עדיין בריטים פה בארץ, הבריטים נחתו להם ב-1918 פה בארץ, או אולי לפני כן, אבל מי שראינו תכנון שהיו שם רכבות, היו שווקים, היו אנשים, היו יהודים, היו ערבים, היו ארמנים, כשאני אומר ערבים אני משלב גם נוצרים וגם מוסלמים, אנחנו ראינו אנשים פה, חיו פה אנשים, ומי שהפיק את הסרט הזה, זה שוב פעם, זה לא סרט תעלומה של פתח או חזית העממית, ולא של הלאומנים, פשוט מאוד צרפתים שבאו והראו לנו את מה שהיה כאן. אז היו כאן אנשים, והיו פה, היה פה משטר עותומני, עוד לפני שהמהפכה של הטורקים הצעירים, ואנשים גרו פה. אני רוצה באמפתיה שלכם לחשוב איך אנשים הרגישו אז. כל הנושא של השייכות, הם פשוט מאוד הרגישו, חלק גדול מהם, שזה האזור שלהם, שהם שייכים לכאן. לא מהגרים, לא מהגרי עבודה, לא פליטים, לא אנשים שברחו או פשוט מאוד, הם היו אנשי המקום. נכון, מישהו יגיד לי, מה אז, אבל הם לא פלסטינים. חכו רגע. מישהו קובע מהי הזהות שלו, כמו שכל עם בעולם יש לו את הזכות הלגיטימית, את הזכות הבסיסית להגדרה עצמית, וזה על פי החוק הבינלאומי ועל פי הנקודות של ווילסון, זכות ההגדרה העצמית. ווילסון עשה את זה ב-1916, אבל... ולכן זה זכותם, אבל מה שרציתי להגיד קודם, הרי בסופו של דבר המון מדינות בנו את הזהות שלהם לקראת סוף המאה ה-19. לא היה גרמניה, הייתה כאן לגבי איטליה, כאן לגבי עוד מדינות, וכך גם כלפי הפלסטינים. אז מה שקורה כאן, זה נכון, הייתה עלייה ראשונה, 1882, הייתה עלייה שנייה, 1904, הם הגיעו לפה והם ראו פה אנשים. ברגע שהבריטים נכנסו והגיעה הצהרת בלפור, פה חשוב לי להבין איך, להסביר לכם איך פלסטיני חושב. נכון, אם אתה בנרטיב הציוני, אז אתה יכול להגיד, וואו, הרצל הצליח בסופו של דבר. נכון שהוא נפטר כמעט עשור לפני כן, וכל כך רצה שמעצמות העולם יכירו שיש דבר כזה שנקרא מדינת ישראל או בית לאומי ליהודים. אתם צריכים להבין, ברגע שהבריטים נחתו פה, וברגע שהם הכריזו על המנדט, בנרטיב הפלסטיני אנחנו רואים ארבע נקודות חשובות. הנקודה הראשונה, אנחנו הפלסטינים רואים בבריטים ככובשים. אנחנו אז לא ראינו ביהודים כובשים. אנחנו ראינו בבריטים ככובשים. וזה נקודה מאוד מאוד חשובה. אנחנו לא רואים אותם הגיעו לפה לארץ לחלק לנו בשעה 4 English tea. ראינו בהם אויב. עצם זה שהם באו והכריזו על כך שהשפות הרשמיות הם אנגלית, עברית וערבית. אתם צריכים לחשוב רגע, הרי היום, ב-2020, בגלל חוק הלאום, השפה הערבית היא לא שפה רשמית. אז, ורוב האנשים מקבלים את זה, אוקיי, 18%, 16%, 20%, זה לא רשמי. אבל אז הפלסטינים היו כמעט 97%. נקודה שלישית, והיא נקודה מאוד חשובה, הצהרת בלפור. חבר'ה, לחשוב בראש
של האנשים. פתאום אתה רואה מישהו שהוא כובש אותך, והכובש הזה גם רוצה להחליט על הקמת מדינה או בית לאומי לאנשים אחרים. אתם צריכים להבין את הקונפליקט או את הקושי שבו שבו הנרטיב הפלסטיני נמצא, או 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 איך זה נוצר, איך זה נוצר ומאיפה מגיע הכאב הפלסטיני. נקודה רביעית, והיא נקודה מאוד מאוד חשובה, הבריטים הכירו בחיים ויצמן כישות שמייצגת את כל היהודים, אבל הם לא הכירו בישות פלסטינית, וזה נורא חשוב. במשך השנים, בוא נגיד משנת, מהצהרת בלפור, או למעשה, מ-1920 עד, בוא נגיד, עד אמצע שנות ה-30, הבריטים והפלסטינים, הבריטים ואנשי היישוב, נמצאים בקונפליקט, בכל מיני אירועים. וזה הדבר העצוב, שאנחנו לא עדים לדברים האלה. מה אנחנו יודעים? אם אני פותח ספר של היסטוריה, של תלמידים שלומדים בבית ספר ממלכתי או ממלכתי דתי, אני רואה הפלסטינים, הערבים לא רצו, מאורעות יפו 1921, מאורעות ירושלים 1929, המרד הערבי, הבריטים כל הזמן ניסו. וגם כשאני קורא את הספרים של משרד החינוך בערבית, זה כנ"ל, זה אותו דבר. בוא נראה מה קרה במרד, במאורעות, אנחנו קוראים לזה ת'ורה. פשוט מאוד, ברגע שיש מאבק, ויש מאבק בין, מצד אחד יש לך את הבריטים, ואחר כך יש לך את התנועה הציונית, ואז קורה סוג של התמרדות בקרב האוכלוסייה המקומית. אוקיי, אז הם הפסידו, אבל זה עדיין, זה המשיך, זה עדיין חקוק להם בראש, כי כל ההצעות שהבריטים הציעו, חשוב גם להבין את הצד השני, וזה מאוד מאוד חשוב. זה בדיוק מה שאתם עושים יום-יום, חבר'ה. כי אתם, כעתונאים, אתם שומרי הדמוקרטיה. אני לא אוהב להשתמש בביטוי הזה, כלבי הדמוקרטיה, כי זה ביטוי מגעיל. אתם אלה ששומרים על הדמוקרטיה. אתם אלה שהייתם, ואתם תשמרו על צדק. אבל אנחנו לא רואים פה צדק. אנחנו כל הזמן רואים רעיון חלוקה, ושומעים את הצד הישראלי, או את הצד הציוני. נכון, אנחנו שומעים שהצד הפלסטיני לא הסכים. שאלתם למה הם לא הסכימו? למה הם לא מסכימים? תדמיינו לכם, חבר'ה, אתם יודעים מה? אני אתן לכם את השקף של הנרטיב היהודי, לא השקף של הנרטיב הפלסטיני, כי אין לי. שימו לב, מיליון ומשהו אנשים פלסטינים, 600 ומשהו יהודים, 55% מהאדמות ליהודים, וזה לא משנה אם זה מדבר, או אם זה אבנים, או אם זה בוץ. היגיון, חבר'ה, איפה השוויון? איפה פה הצדק? זה נורא חשוב. עכשיו, בכדי להוכיח לכם שהיו פה חיים בתקופת הבריטים, בחיי חברה ותרבות, אני מבקש מכבודך, אם יש אפשרות לשים את השקף השני, ברשותך. אוקיי, חבר'ה, שימו לב, זה אתר, שוב פעם, זה לא אתר פלסטיני, וזה לא אתר של חמאס, ולא של חזבאללה, ולא של שום ארגון פלסטיני, או ערבי, או מוסלמי, או קומוניסט, או שמאל בכלל. זה אתר שמונחים פה סרטונים, וזה יהיה טוב אם תקחו את זה לכם, בשביל לעשות תחקירים. אתם תראו פה המון סרטונים, סרטונים של הבריטים, עוד לפני הקמת תחנת ה-BBC. יש לנו פה, ומופיע לנו פה, תסתכלו כמה פעמים, המילה פלסטיין מופיעה לנו פה. פלסטיין טודיי, פשוט מאוד, הם באו והם צילמו. אתם תראו אפילו צילומים של אנשי היישוב, כן. אתם תראו אפילו
סרטון נורא מצחיק של כתוב שם בכותרת נבחרת פלסטיין נגד אוסטרליה. אבל אם תסתכלו בחולצות, אתם תראו שכתוב בחולצות מכבי. שימו לב, חבר'ה, תסתכלו כמה עיתונות הייתה, ג'רייר. פה העיתונות הערבית, כתוב פה בארץ ישראל, בסדר, אוקיי, אבל אלה עיתונים פלסטינים. זה יש לנו אל-אכבר, יש לנו אל-דיפע, יש לנו את פלסטין פה. היו לנו פה עיתונים מ-1914, היו לנו עיתונים מ-1904, ואפילו לפני כן. אם אתם מסתובבים ביפו, ומגיעים לרחוב הסלסלה, או מגיעים לרחוב יפת, אתם תגלו שהיו שם בתי דפוס, עיתונים כמו פלסטין, אל-דיפע, אל-קרמל, ועוד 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 עיתונים. ואם שימו לב, חבר'ה, זה, אם שמתם לב, זה אתר של הספרייה הלאומית. לא הספרייה הלאומית של אבו מאזן, זה הספרייה הלאומית הישראלית. ויש שם עיתונות, ויש שם תמונות, ויש שם מאמרים, ויש שם המון דברים ופרסומות, שיוכיחו לאנשים שגרו פה אנשים. הנרטיב הפלסטיני נמצא שם גם כן. ואם אתם באמת רוצים לעשות עבודה מצוינת, תקחו לכם את אותם עיתונים ותכתבו. גם אם זה על אישה, גם אם זה על מה שתרצו, זה קיים שם. וזה העצוב פה. זה נרטיב שהוא לא מושמע. ופה זה העצוב. כי מה לעשות? בכדי לחזק את הנרטיב הציוני, השתמשו בהשכחה. כי באיזה שלב, כשיש לך זיכרון קולקטיבי, תמיד יש לך השכחה. והדוגמה הזאת היא לא רק אופיינית פה אצלנו, היא אופיינית בעוד מקומות אחרים בעולם. ולכן זה נורא, נורא חשוב. בואו נמשיך. בואו נדבר על המלחמה, על הנכבה. עכשיו, המילה נכבה, אוקיי, זה בעצם הקטסטרופה הפלסטינית. נכון, כל עם יש לו את הכאב שלו, ללא שום ספק, היהודים סבלו במאה שעברה, וקרה להם האירוע הכי אכזרי שיש, מתו 6 מיליון אנשים רק מסיבה אחת, רק בגלל שהם יהודים, כנה לגבי הארמנים, כנה לגבי רואנדה וברונדי שטבחו אחד בשני. כל עם יש לו את הכאב שלו. ולנו הפלסטינים, יש לנו את הכאב של הנכבה. קשה לי להסביר לכם מה זה בדיוק נכבה, כי אני מבקש עכשיו שוב פעם, תיכנסו לנעליים שלי, 45, אה? מי שיותר גדול לא ייכנס. נכבה בעיניי זה, ולהבדיל ממה שיש בשטחים, ואז תבינו אותי, תבינו את הנרטיב הפלסטיני ועד כמה הוא כואב. למרות שלא תסכימו אותי ולמרות שתכעסו עליי, אבל זאת האמת שלי. כמו שיש לכם אמת, גם לי יש אמת. ברגע שאני מגיע למחסום קלנדיה, אני פוגש את האחר, את החייל, או את הג'י-פורס, או הוא יפתח את לרוב המחסום פתוח, אם בגלל הקורונה זה היום סגור. אני אגיע לרמאללה, אני אראה הכל בערבית. אני אשמע אנשים שמדברים בערבית. אני אראה שלטים בערבית. אבל כשאני מגיע בחזרה ליפו, ואני חוצה את המחסום ומוסר את התעודה שלי, פשוט מאוד, אני חוזר למקום שהכל שם העברית. תקשיבו טוב. כשאני אומר הכל בעברית, אני לא בא ולומר לכם, אתם החבר'ה הרעים, אתם שגזלתם, נכון, היה משהו שהוא לא פייר, אבל אין לי את התחושה כפלסטיני, למרות שאני קשור לאדמה הזאת, שאני קיים.
ואני מרגיש כל כך שקוף. כשאני חוזר, או שאני רואה שהכל בעברית. בדיוק כמו אותם קקטוסים שסימנו את הגבולות של אותם כפרים. בדיוק כמו אותם הריסות של בתים שמעליהם מתנוסס השלט קקל. בדיוק כשאני נכנס לרחובות ביפו ואני מאתר כמה מילים בעברית, בערבית, ואני מאתר מכסה ביוב שכתוב עליו פלסטין, אבל במהרה זה נעלם. בעצם נכבה זה פשוט מאוד לקחת את הבן אדם, לעשות, לנסות בכל הכוח, בכל הכוח. זה לא אומר משהו פיזי, זה יכול להיות גם נפשי וגם נפשי, ופשוט מאוד לנסות למחוק לו את הזהות שלו. וזה כואב, חבר'ה. זה לקום ולהרגיש שאין לך זהות, יש לך מספר. בדיוק כמו, אתם זוכרים שאני ביקשתי ממכם להיכנס לנעליים שלי? בדיוק כמו המספר שנמצא מתחת לסוליה של הנעל. אני הופך להיות למספר, תחת תעודה כחולה שנקראת אזרחות ישראלית. וגם כשבני עמי ניסו להאמין בשוויון תמיד הם קיבלו סתירות, ואני חושב שנושא חוק הלאום גם כן עשה, הוא היה כפה כל כך חזקה. מישהו בא ואומר, הערבים פרימיטיביים, לא הבינו. תסתכלו חבר'ה, אישה שהייתה צלמת, אישה שהיה לה סטודיו, וזה סיפור של אישה אחת, ממאות נשים. אבל הבעיה, אנחנו לא שומעים אותם. לא בגלל שהם נשים, לא, חס וחלילה, אלא פשוט מאוד, פשוט מאוד, כל דבר שיבוא ויערער על נרטיב מסוים, שהוא הנרטיב החזק, הוא הנרטיב המנצח, פשוט מאוד חייבים למחוק אותו. וזאת הבעיה עם הנרטיב הנרטיב הישראלי אל מול הנרטיב הפלסטיני. אני אתייחס לשני דברים. מה שעצוב הוא שעד עצם היום הזה, הצד המנצח, שהוא הצד החזק, שהוא הצד שאין, לא נשקפת לגביו סכנה חוץ מהקורונה, תאמינו לי, הוא מסרב להכיר בעובדה שגם לניצחון יש מחיר. והמחיר הוא כל כך פשוט, להכיר בכאב של האחר. שמענו על האום ושמענו על תוכנית החלוקה. האם הצד המנצח שכל כך שמח ורקד הורה בכיכרות שמע על החלטת האום 194 שבא ודרשו להחזיר את הפליטים? מדינת ישראל סירבה לנושא הפליטים. בואו ניכנס לחוק מבחינה חוקית, 1949. ואני לא מדבר על חוק השבות, לא, אני לא מדבר עליו. אני מדבר על החוק של האפוטרופוס, החוק של נכסי נפקדים, כששם כתוב שחור על גבי לבן, כל אחד שלא היה בבית שלו, באדמה שלו, או שהיה בארץ אויב, הוא איבד את הזכויות שלו. אנשים, גם אם רוצים לנקות את הידיים, אנשים ברחו. חבר'ה, זה נורא אנושי לברוח. הבריחה זה האנושות. כשאתה בסכנה, אתה בורח. וזה מאוד הגיוני. והדבר השני, חבל, רציתי להמשיך, אבל שרציתי לספר לכם, זה ככה. חבר'ה, אני מאמין בכם בתור עיתונאים. היו המון עיתונאים שחשפו המון דברים. רוברט פיסק חשף את טבח סברה ושתילה. המון עיתונאים חשפו שחיתויות, אם זה בארצות הברית, אם זה באנגליה, אם זה בכל מיני מקומות. אתם עושים מלחמה
למען שלום. במלחמה שלכם אין רובים ואין כדורים ואין פצצות. יש דיו, או יש את הכפתור שאתם מדפיסים בו. ואני חושב, בגלל שאתם מתעסקים בעיתונות ובתקשורת, אתם תשפיעו הכי הרבה. תודה רבה שהקשבתם. שוקרן, יוסף. ותודה רבה לכם. שוקרן. אז אני אנסה תוך דקה להציף את השאלות, ואז אתם מוזמנים לענות. שאלה ראשונה בקשר למקורות. ליאור שואלת אילו מקורות ישראל הבסס את הנרטיב הישראלי שהצגת, ויוסף, אתה הצגת את היותר, העדפת להציג מקורות לא מערביים. אם זה, התכוונת לזה? מה המשמעות של זה? אני אמשיך. עוד שאלה לישראל, בקשר לנרטיב, אם את הצגת נרטיב הציוני כנרטיב אשכנזי והתעלמת מחצי האוכלוסייה המזרחית, אז היא שואלת על זה. עודנה שואלת, קשה לה להבין איך, כשדיברת על הבריטים, איך זה בנרטיב, איך אפשר להבין את הנרטיב הציוני, כשהבריטים הם באו ככובשים, והם נתנו משהו שהוא לא להם, והם כל זאת, כאילו, המשכת להציג את הנרטיב. ליל, לא, השאלה אישית לישראל, אחרי המעורבות שלך, מה שאמרת במסע ומתן וכו', והניסיון שלך, מבחינה אישית, איפה את נמצאת, בבקשה? הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לכם, שזו פעם ראשונה בחיים שלי שהצגתי את הנרטיב הישראלי, בדרך כלל אני מציגה את הנרטיב הפלסטיני, ויוסף, אם אתה רוצה קצת טיפים, אז אני מוכנה לחלוק איתך, כי הנרטיב הפלסטיני, אני מציגה אותו בדרך כלל לישראלים, וזה משהו שהם לא מכירים ולא יודעים, ואני חושבת שחשוב שהם יכירו. עכשיו, זאת, מה שאני הצגתי, זאת לא העמדה שלי. זה פעם, זה נקודה אחת. נקודה שנייה, אני חושבת שזה נרטיב שבעיני, שזה שהצגתי, סליחה, אבל אני חושבת שהוא נרטיב מיושן. גם כל הסיפור עם הדמוקרטיה הוא קצת בעייתי עכשיו, כי אני גם ממהרת עכשיו לאיזה הפגנה. צריך לבחון מחדש את העמדות שלנו מפעם לפעם. וגם את הנרטיב, צריך לראות את זה לאור ההשתנות במהלך הזמן. אז אני חושבת שזה חשוב. עכשיו, הדבר הנוסף, אני רוצה לענות בצורה כאילו מתפתלת קצת על השאלה של המקורות. העובדות שאני הצגתי במצגת שלי הן עובדות. מלחמת ששת הימים הייתה ב-67. הנרטיב שהצגתי הוא נרטיב סובייקטיבי לחלוטין, מנקודת המבט שלי שאותם בחרתי להשיג. וזה בדיוק הדבר שגם יוסף דיבר עליו, כשמדברים על נרטיבים. אנחנו בוחרים להציג דברים מסוימים, ואנחנו, ממש זה החלטת עריכה, אם יש כאן אנשים פה מהטלוויזיה או מהרדיו, זה החלטות עריכה או מהעיתונות, ויש כאן. אנחנו מחליטים מה להוציא ומה להכניס. ואני החלטתי להכניס את הדברים האלה, כמובן שזה מבוסס גם על מחקרים ועל... זה מדגים לכם בדיוק את הסיפור של הנרטיב. נרטיב זה משהו שמעצב את הזהות. זה הנרטיב שעיצב את הזהות שלי, זה עיצב את הזהות של הדור שלי, של... ושל האנשים שהם לא נמצאים בעמדות הספציפיות שלי, אלא נמצאים במיינסטרים הישראלי. מאוד מאוד קשה לאנשים ישראלים להסתכל על כל הסיפור של הפליטות למשל, וזה חשוב לי להגיד את זה, כי זה היה התיק שלי בהסכם ג'נבה, כל הפליטים הפלסטינים. זה לא שהפליטים ברחו או הוברחו או גורשו. מה שקשה לחלק מהישראלים זה שלא נתנו להם לחזור. בסדר, ברחו, אוקיי. ואז יש לזה כל מיני הצדקות, חלק מהצדקות נובעות בהחלט מהסיפור של הרצון לשמור על הרוב היהודי בישראל. אבל חייבים להבין שיש פה סיפורים ונרטיבים שהם מאוד מאוד קשים להסבר.
ולכן חייבים למצוא את כל הסימוכים הרלוונטיים לעניין הזה, הם לא הזכירו להם את החלוקה, הם לא זה, הם לא פה, הם לא שם. אז ממה שאני מדברת עכשיו, אתם מבינים את ה-basically את העמדה שלי. הסיפור של האשכנזים והספרדים, אני יודעת שהיו גם בצפון אפריקה, יהודים שהיו מצפון אפריקה ויהודים שלא עלו בגלל שהם נרצחו שם גם בתוניס על ידי הנאצים. כלומר, היו שם גם מקרים כאלה, אבל רוב המשפחות שדיברתי עליהן, משפחות שהגיעו מאירופה, שהם עברו, או המשפחות שלהם עברו את השואה. לא התכוונתי להמעיט בערך אף אחד, ואני מצטערת אם ככה זה נתפס. זהו, זה מה שיש לי להגיד. תודה, אני אעשה עוד סבב. יוסף, אני צריך לענות על שאלה אחת. אני אוסיף עוד שתי שאלות. אני אוסיף עוד שתי שאלות לך, ואז תענה. אז השאלה הייתה בקשר למה הייתה המקורות מערביים. השאלה השנייה, מה היחס לעותמנים, כובשים, לא כובשים? אותה שאלה לירדנים, ובכלל, למה העותמנים לא הקימו מדינה פלסטינית בזמנו? בינתיים, ואחר כך נמשיך. אוקיי. אז התשובה הראשונה. למה אני כן בחרתי במקורות שהם לא מקורות לא ישראלים ולא פלסטינים? למרות שיכלתי להשתמש במקורות ישראלים, כמו בני מוריס ולדוגמה. אבל בגלל שאנחנו מדברים על נרטיב, ובגדי לחזק את הנרטיב, יש תמיד סוכני שינוי. וסוכני השינוי של הנרטיב, הם לרוב היו בתי הספר והספרים, במיוחד, דברים שקשורים לטקסטים, לשפה, להיסטוריה, לגיאוגרפיה, לטיולים, וזה כל כך מושרש אצלנו, אנחנו האנשים, וכל אחד היה עוד יותר נאחז בנרטיב שלו, והוא פשוט מאוד היה מתעלם מהנרטיב האחר, ולכן ניסיתי להביא לכם צד שלישי, בשביל להראות עוד תמונה, כי אנחנו, כשאנחנו מגיעים לשיח כזה, כל אחד מנסה רק להגן על הצד שלו, וצד אומר, עכשיו יתקוף אותי, ופתאום אני מכניס משהו אחר לגמרי. לגבי היחס לעותמאה, עוד דבר אחד, לצערי הרב, כמעט אין הרבה פלסטינים שחוקרים את מה שהתרחש פה. וזו בעיה שקיימת בכל העולם. רוב האנשים כבר נמאס להם ממדעי הרוח, ולכן פחות ופחות אנחנו רואים אנשים שמתעסקים בהיסטוריה או במשהו שהוא ממדעי הרוח או מדעי החברה. לגבי היחס לעותמנים, היום יש תחושה או אווירה כזאת, אם קוראים עיתונים, שאורדוגן הוא אל סלוודור של הפלסטינים או של העולם המוסלמי. חשוב מאוד להבין, ואם לומדים את הפולקלור הפלסטיני, את השירה הפלסטינית, שירת הנשים הפלסטינים, כמו לדוגמה השיר על אוף משעל, אנחנו רואים שהיה בעיה, כי ג'מאל פאשה שהיה המושל פה, פשוט מאוד תלה המון המון פלסטינים, או מקומיים, בוא נקרא לזה, או שלח המון אנשים לצד האחר, להכם במלחמת העולם הראשונה, בהמון דברים של אנשים מהאזור כאן, אי שם בכאן. מדוע הם לא נתנו את המידע? כי אז, כשהעותמנים שלטו שם, או הטורקים הצעירים, הם הקימו מפלגות שהם רצו שהריבון יהיה באיסטנבול, והם לא רצו שיהיו מובלעות, כי האימפריה העותמנית סבלה במשך שנים, במה שנקרא השאלה המזרחית. הם איבדו המון חלקי אדמות, והם לא רצו לאבד עוד חלקי אדמות כאן. ובקשר לירדן, בעצם האזור שנקרא ג'ונד פלסטין, זה בעצם היה אזור שנקרא בר שם, זה היה חלק מהאזור של האימפריה. שוב פעם, לא היו מדינות שם. לא הייתה סוריה ולבנון במונחים של היום, והיה עבר הירדן, ומפה יש לי שתי טעויות שקיימות דווקא ברחוב הפלסטיני. כשאומרים דפה או דפאווי, הכוונה שאנשים מהשטחים, אבל הם לא יודעים שהמונח הזה הוא מונח ירדני. כשאומרים דפה, מתכוונים לכל הגדה המערבית שמתחילה מהירדן ועד חוף הים. ולכן כשמדברים דפאווי,
אנחנו מדברים על מה שנקרא היום ישראל, פלסטין, ביחד. עוד דבר אחד, לגבי הפלסטין, אתם זוכרים את המשחק הזה שנקרא עץ או פאלי? דבר אחרון, עץ או פאלי? עץ, תמונה של עץ, פאלי זה פלסטין, זה בגלל המטבע שהיה אז. אז גם המשחק הזה, מבחינה תרבותית, תמוע פה. שוקרן יוסף, תודה רבה יוסף. ישראל, תודה. מבחינת הזמן אנחנו ממש, ממש עכשיו נסיים. תודה שישראל, שבכל זאת עשית מאמץ ובטח לא היה לך כאן, אני מניח, להציג עם כל הבערים בין למה שאת מבינה. יוסף, שוקרן ג'זילן. יוסף, הצורה לחכת אותי כאן. كثير مهم وراح نشتغل عليه تودا يوسف شكرا لكم كلكم وبصحه كل مرتك انا خايف شيء مرتك اخشاب جام مرتك زي اثر شويات של אחד المشتتفين